היי, מכירים את הסדרה דוק מרטין שהיה בנטפליקס? אז אני בעיירה שנקראת פורט אייזק. תראו איזה כפר מדהים, וזה המקום איפה שצילמו אותו, כמובן אתר תיירות. אני פה בדרום אנגליה, בקורנוול. הנה, תראו ברקע, אולי תראו את שמה ברקע את הבית שלו. בקיצור, אני פה מטיילת, באתי לאנגליה גם לעבודה, אבל גם לחופש. ואני עכשיו מבקרת את החברה שלי מל, שגרה בדרום אנגליה, בקורנוול, ואנחנו מטיילות ביחד. ואני רוצה לחזור לוידאו שעשיתי לפני כן. כמה שהטיולים כאלה באמת מדגישים בשבילי כמה חשובות הפעולות שאני עושה כדי להימנע מסוכר וקמח. כי אז אני נוכחת לגמרי בטיולים כאלה. אני יכולה ליהנות מהנוף המדהים, מהחברה הטובה, מהחוויה, ולהיות נוכחת לגמרי, בלי שום שיח צדדי כזה על מה אני אכלתי, מה אני אוכל, מה לא אכלתי, מה כן אכלתי, ילדה טובה, ילדה רעה, פלה פלה פלה, משהו שהיה תמיד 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 עד שאני באמת עברתי את התהליך הזה. אז אם את, או אתה, באמת חושבת שזה לא אפשרי, אני יכולה להגיד שכן. אף אחד לא צריך לחיות חיים שלמים באובססיה סביב משקל ודיאטה ואוכל. ואם את מרגישה שאת יודעת מה את אמורה לעשות, פשוט לא מצליחה ליישם את זה, אז אני יכולה לעזור לך להבין איך להגיע לשם. זאת השליחות שלי. אפשר ליצור קשר בפרטי, אני כאן בשבילכם.